אם מישהו מחפש כלי שיכול להיות עזר לטיפול, שיכול לזרז מאוד תהליכים, אני חושב שהכלי של הוידאותרפיה זה כלי שהוא מאוד מאוד חשוב ויעיל. ואני חושב שהוא גם כלי שהוא מאוד רלוונטי לדור שלנו, שהרבה מאוד יכולים להתחבר אליו מכל המגזרים ומכל הגילאים. ולכן זה כלי שאני חושב שהוא תופס תוצאה בשנים האחרונות, ואני מעריך שיתפוס עוד יותר תוצאה ככל שהזמן מתקדם.